הדרום-מזרחי של מכתש רמון, אתם יכולים לראות את השביל מחוץ למכתש שהגענו, יכולים לראות את נחל נקרות שהוא מחוץ למכתש, את הגוש הכהה של שן רמון שהוא מימין לקיר, וזאת הוכחה שהוא בתוך המכתש, ואת ההמשך של הפעם הבאה, נחל גוונים במפאר שלו, כלומר בקרע, בקיר, שיוצר נחל גוונים, יעמוד האוטובוס. אנחנו נמשיך בפעם הבאה, היום הראשון של הקמפוס הבא, בנחל גוונים. גוונים על שום צבעי הצלעים. כאן גוונים. כלי זוחלים על לזכר לזכר התיאוריה של חלק מהגיאולוגים שיש כאן אובני זוחלים. אבל אין. חשבו שיש טביעות רגליים של זוחלים, היו כל מיני ספקולציות.